אנחנו נמצאים בסייעתא דשמיא, פרשת הזריע, פרשת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים. חידוש דברים אני עושה לכם, ככה המדרש אומר. יש חידוש דברים, יש דברים חדשים בחודש הזה. אבל לפני כן, פרשת הזריע. מיד אחרי זה, אז יש את הפרשה של אדם, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, אדם כי יהיה בעור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה בעור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. זה פרשת נגעים. ואחרי זה יש לך את פרשת שנקרא, פרשה שנקרא שבוע הבא בעזרת השם, פרשת מצורע. אלו שתי הפרשיות שהן מדברות על נגעים. אדם כי יהיה בעור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה בעור בשרו לנגע צרעת. והיה. והיה זה לשון שמחה. מה השמחה שבזה? שמחה. והיה בעור בשרו לנגע צרעת. אז כן, הוא שם בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. אפילו המצורעים בינם לבין עצמם אסור להם לשבת ביחד. כל מצורע הוא צריך להיות בנפרד. למה? בגלל שהמצורע, הרי הוא אחד מהדברים שהמדרש אומר שהצרעת באה זה על לשון הרע. ולשון הרע, הראשון שבעולם זה היה על ידי הנחש. הנחש הוא הסמל של הלשון הרע, וכמו שכתוב שהלשון הרע לא נהנים, גם הנחש נושך ולא נהנה. וכל החיות, אז הם הולכים בגדודים, הם לא הולכים בבודדים. אבל הנחש הולך בודד. הנחש הוא לבד. אז גם המצורע הזה, בדד יושב מחוץ למחנה מושבו. גם הוא לבד. כמו הנחש לבד, גם הוא לבד. אז הוא מסכן יושב לבד, ואתה עוד אומר לו, והיה בעור בשרו לנגע צרעת. כן, אשריך, והיה בעור בשרו. את הפירוש הוא ככה. רבי חיים פלאצ'י אומר, גם האלשיך הקדוש מביא את זה, שכתוב במדרש, כתוב בתנא דבי אליהו, והיה לשון שמחה. אם ראית אדם שיש לו נגעים, אז אתה חושב שהוא מצטער. נכון שהוא מצטער, אבל תשמח, בגלל שיש לו כפרה של הארון שלו מתחפר. אז הוא מגיע למעלה נקי. אז הוא אומר, זה מה שכתוב, אדם כי יהיה בעור בשרו, מסכן, הוא, יש לו צרעת, אבל והיה בעור בשרו לנגע צרעת. אתה יודע למה? כי על ידי זה, אז יש לו כפרת ארונות. והראיה, כתוב בבעלי התוספות, למה סוכות נקרא זמן שמחתנו? כי סוכות זה אחרי יום הכיפורים, ואחרי יום הכיפורים, ואז יש לנו מחיקת ארונות. יש לי פוס מונה, כל החובות שצברנו ישליחו את זה, ושר עווניך וחטאתך תכופר, אז אתה יכול להיות שמח. זה עכשיו, זה השמחה האמיתית. שמחה האמיתית זה שבן אדם נמצא בלי עוונות. זה הזמן שמחתנו, לכן סוכות נקרא זמן שמחתנו. לא פסח ולא שבועות. זמן מתן תורתנו, זמן חירותנו, אבל זמן שמחתנו זה סוכות. כשאתה זורק לבן אדם את העבירות שלו, זה השמחה, זה השמחה שיכולה להיות. יש בפרשה ג' גדולה, והתגלח. מה שם כל האותיות ויקרא? פרשה הקודמת היה ו' של גחון גדולה. והיה ואת שעיר החטאת, דרוש דרש משה, והנה שורף. הגמרא אומרת שהפסוק הזה, דרוש דרש, זה חצי התורה בתיבות, במילים. דרוש דרש. באמצע. כן. וכאן כתוב, והתגלח, ואת כל בשרו יגלח. למה צריך לגלח את השיער? אז הבן איש חי כותב, דבר יקר, כך הוא אומר. אומר, אני אגיד לך דבר יקר. למה מגלחים את השערות? המצורע הזה מדבר על זה, מדבר על זה. למה אתה מדבר? אתה מפחד שהבן אדם הזה הוא ייקח לך את הזה, הוא ייקח לך את מה שזה, הוא ייקח לך את הפרנסה שלך. אז אתה מדבר עליו, אתה מלכלך עליו, אל תתקרבו אליו, לא כדאי לכם. זה אומר, כתוב במדרש שזו אישה אחת הייתה נשואה לאיזה חסיד. ואז החסיד היה עני, אמר לי אשתו, אני צריך לנסוע למדינת הים להביא אוכל. אז בזמן שאת פה לבד, אני אגלה לך איזה סוד, איזה דבר חוכמה,
ואת תגלי את הסוד הזה, איתו תהיה לך כמה גרושים, כמה לירות, מזה יהיה לך אוכל. מה הסוד? אז הוא אמר לה, את יודעת שבשערות של הבן אדם, כל שערה יונקת מגומה בפני עצמה. אין שערה שיונקת מגומה של יד חברתה. אין שערה שיונקת מהשערה של יד. אין כזה דבר. והגמרא אומרת בבבא בתרא, בדף ט"ו או דף ט"ז, שאם היה שערה יונקת אחת מחברתה, בן אדם היה עיוור. אז ככה גם כן אותו חסיד אמר לאשתו, את יודעת, כל שערה, גם אם השער היה הכי צפוף, כל שערה יונקת בפני עצמה. היא לא תינק משל חברתה. אז כשהיא שמעה את זה, אמרה לו, שמעו אוזניך ושפיך מדבר, אתה עכשיו הולך לחוץ לארץ בשביל להביא אוכל. מה, אתה לא מאמין? הקדוש ברוך הוא שם בבן אדם את השערות האלו בשביל שתראה כל שערה, כמה שהשערות יהיו צפופות, אין שערה שיונקת משל חברתה. מה אתה נוסע לחוץ לארץ? בן עזאי אומר, בשמך יקראוך, ובמקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. נימה, בלשון המדרש, בלשון הגמרא, זה שערה. אין אדם נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כמו שערה. תראה, מאיפה תביא ראייה? מהשערה תביא ראייה. אז אומר רבי נשחי, עם הצורה, זה, הוא דיבר, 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 על מה אתה מדבר? זה, אל תתקרבו אליו. למה? למה אתה מפחד שיתקרבו אליו? אתה מפחד שהוא ייקח לך איזה משהו מהפרנסה שלך, מהכבוד שלך? תגלח את כל השערות שלך. כשהשערות מגולחים ככה, חלק, חלק, אפס, אז אתה רואה שכל שערה יש לה את הגומה שלה. שאין שערה שיונקת משל חברתה. כשהשערות הן גדולות, ככה יש בעולם קוקו, אז אתה לא יכול לראות אם השערות הן... הכל מעורבב שם. אבל כשאתה עושה אפס, אז אתה תראה שכל שערה היא יונקת משל חברתה. כל שערה יונקת לפני עצמה, היא לא יונקת משל חברתה. תראו איזה דבר פלא. אז הוא אומר, כתוב שבנגעים של בגד, בנגעים כשיש עושים התורה אומרת בסוף הפרשה, אם היה נגע בבגד או בכלי והבגד קיים בו נגע צרעת בבגד צמר או בבגד פשטים והיה הנגע ירקרק או אדמדם טוב וכו', וראה הכהן אחריו כבס את הנגע והנה לא הפך הנגע את עינו והנגע לא פסה תמהו באש תשרפנו, פחתת היא בקרחתו או בגבחתו. אז רש"י כותב, בקרחתו או בגבחתו, כתרגומו, בשחיקותה או בחדתותה. שחיקותה זה מלשון ישן. חדתותה, בארמית, חדתה זה חדש. אז הוא אומר דבר, זה רבי חיים פלאצ'י אומר. הוא אומר, זה בן אדם שהוא לא רוצה לתת את הכלים שלו, הגמרא אומרת, מצורע, למה באה צרעת על צרות עין? ואפילו העופות מכירים בצרי העין. אז הוא אומר, תשאל בן אדם, אתה יכול לתת לי את הטומר שלך, או תשאיר לי את המיקסר שלך? אם הוא לא רוצה לתת, יש לו שני תירוצים שהוא ככה יודע לתרץ את עצמו יפה למה הוא לא נותן. או שהוא יגיד, תשמע, הכלי שלי הוא מאוד עדין, הוא ישן, רק אני יודע צדיק נפש בהמתו, אם אני אתן, עלול לקרוא לו משהו. אני מאוד שומר עליו, לא כדאי, אם אני אתן לך, יהיה בית המחמת מלאכה, אתה פטור, לא רוצה, עזוב. או שהוא יגיד, שמע, מה זה חדש, רק לפני שבוע קניתי את זה, מה אני קניתי בשבילך? תן לי קצת ליהנות, אם אני אשתמש אחר כך. אחר כך הוא יגיד ישן. כשהיה חדש, אמר חדש, אחר כך אמר ישן. אז הוא אומר זה בקרחתו או בגבחתו, בשחיקותה או בחדתותה. שחיקותה זה ישן, חדתה זה חדש. הוא קיבל את הצרעת שלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תרצת תירוצים, ישן, חדש, אמרת אין לך כלים, בוא נראה לכולם שיש לך כלים, תוציא את כל הכלים שלך החוצה ותצטרך לשרוף אותם בכיכר העיר, וזה על הצרות עין שלך. אתה לא רצית לתת, חשבת שמישהו גוזל ממך, שמישהו לא מקבל, זה אני אראה לך טוב מאוד, להשם הארץ מולה, זה אתה ושלך שלו. היה בקריית צאנז בנתניה, לפני 40 שנה, אולי קצת יותר, יהודי אחד קראו לו רב מוישה יעקובוביץ'. היהודי הזה הגיע ככה עוד כקריית צאנז הייתה בשלבים הראשונים, הרבי מצאנז הקודם היה קדוש עליון, היה אוד מוצל מאש, איבד את אשתו והילדים שלו, 11 ילדים, בשואה, הנאצים הארורים הרגו לו את כולם, והוא היה ידוע שגם במצבים הכי קשים שיכול להיות בשואה, שמר על עצמו מכל וכל.
הם בשואה, אני ראיתי צילום של אנשים שהיו אוכלים חמץ בפסח, יהודים, והיו אוכלים, היו קוראים לפני כן, לשם יחוד קודשה ברכו ושכנתה, הרי לי מוכן ומזומן לקיים מצוות ונשמרתם מאוד בנפשתכם. התורה לא אמרה, יארג ויעבור על, על חמץ בפסח. אין להם מה לאכול, היו מקבלים פרוסת לחם ליום, אחרי שהיו מעבדים אותם בפארי, היו נותנים להם ללכת צעדות המוות, השם ישמור, נותנים להם איזה מים דלוחים, זה כאילו המרק, עם פרוסה אחת יבשה כזאת קרש, זה מה שהם היו אוכלים, השם ישמור. והוא, הרב מצאנז, בפסח, קיבל על עצמו לא לאכול במשך כמה שנים של המלחמה, אז 4 שנים היה שם במחנות, לא לאכול חמץ בפסח, היה מותר לאכול, אבל הוא אמר, אני אשתדל לא לאכול, והיה שומר על עצמו, והוא סיפר ששנה אחת כבר היה יום השמיני של פסח, שם יש להם יום טוב שני של גלויות, זה דרבנן, היה יום השמיני, זה כבר לא קרת, אפילו בזמן הזה זה לא קרת, זה דרבנן, והוא אומר, הוא הרגיש נורא והיום, נורא והיום במושגים של מלחמת העולם השנייה, לא במושגים שלנו, בן אדם כואב לו איזה משהו. נורא והיום, זאת אומרת שהנשמה שלו יוצאת. הוא אומר, התפללתי לקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, תן לי כוח לקיים את המצווה לרבנן. הוא אומר, והוא הצליח לעמוד, לא לאכול את החמץ הזה, עד שעבר את, עבר את הפסח הזה בשלום. הוא אומר, כל השנים האלו של המלחמה הוא שמר על עצמו, לא להכניס איזה בשר פיגול לפה שלו, להכניס איזה אוכל לא קשר לפה שלו. שמע מכל משמר. היה איזה בית העלמין אחד ברוסיה, שפינו את בית העלמין. היו צריכים לפנות את הקברות, ומכל הבית העלמין מצאו 2 גופות שלמות. אפילו שעשרות שנים לפני כן כבר נקברו שם. זה היה אחד, הרב של העיירה. טוב, היה צדיק, באמת. אז אין שאלות. אבל לידו היה חייל פשוט. למה מה קרה לו אז הנס הזה? אז הם הסתכלו, כתוב, שהיה שכתוב שם בפנקס של החברה קדישה, שהחייל הזה היה חייל במלחמת העולם הראשונה, אצל הרוסים. ורצו להאכיל אותו בשר פיגול. בשר טרף. היה יודע מה, איזה בשר של חמור, של סוס, השם ישמור. והוא לא רצה לאכול. הוא לא תאכל, פקודה. אני מסרב פקודה, לא רוצה לאכול. והקצין הגוי, זה כל כך עצבן אותו, שהיהודי הזה שומר על לא לאכול בשר של טרף, אז הוא אמר להם, אתם תפתחו לו את הפה בכוח, תפתחו צבעת פלייר, לא יודע מה, תכניסו לו, הוא חייב לאכול את זה. והוא בשום אופן לא רצה, וכשרצו לתת לו, הוא נחנק ומת. זה היה האמיתה שלו, ככה יצא נשמתו. הוא שמר על עצמו לא לאכול, לא להכניס לבשר שלו, לבטן שלו בשר פיגול, גם הגוף שלו נשאר שלם 10 שנים אחרי זה. היה שלם בקבר, לא נגעו בו, לא נגעו, תולעת אחת לא נגעה בו לרעה. זה האדם ששמר על עצמו בקדושה. בכל אופן, הרב מצאנז היה איש אלוקים קדוש. הוא הקים שם את הקריה בצאנז, והוא אמר שהנקמה שלו בנאצים, זה שהוא יקים בית שיעשה יהודים בריאים. הנאצים רצו לעשות את היהודים חולים, רצו להרוג אותם. כלומר, אני אעזור ליהודים לחיות. ואז הוא הקים את בית החולים לניאדו, ממש בעזר אצבעותיו הזמין את הרב עובדיה, הרב השלום הזמין אותו להנחת אבן הפינה, להנחת הבית. יש תמונות שרואים את הרב שם בהנחת אבן הפינה ובהנחת הבית שם לבית החולים. בכל אופן, בקריית צאנז, היה שם, אולי ברוך מכיר, היה שם יהודי אחד, רב מוישה יעקובוביץ'. הוא סיפר את הסיפור. תראו מה זה, אין אדם נוגע במוכן לחברו, תראו מה זה, שכשהקדוש ברוך הוא רוצה לדאוג לבן אדם, אז הוא ידאג לבן אדם, גם אם אתה בכלל לא יודע איך, הקדוש ברוך הוא לא צריך סגנים, ולא יועצים, ולא משנה, ולא... מסדר הכל, שולחנו ערוך לכל, והתקין מחיה ומזון לכל בריאותיו אשר ברא. אל תדאג. איך אומרים שכשהקדוש ברוך הוא רצה להביא שידוך לאדם הראשון, השידוך הראשון, מה הקדוש ברוך הוא עשה? ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם והאישן, ויקח אחת מצלעותיו. למה? הקדוש ברוך הוא אמר לבן אדם, לך לישון, אתה עושה טוב, לך לישון, אני אדאג לך לשידוך. אל תפריע, אל תחשוב שאתה עוזר לי, אתה רק מפריע. איך הוא דאג לו לשידוך? לך לישון, אני אדאג לך. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, לך לישון, אני אדאג לך, מה אתה דואג? לא, אולי ככה, אולי ככה, אולי ככה, דבר על זה. תעשה טובה, אני מסדר הכל טוב יותר. רק, תעמוד בצד, תראה, התייצבו, ראו את ישועת השם. טוב, בקיצור, הוא היה אברך צעיר, ככה 2 אחרי החתונה, וערב אחד, דופקים אצלו בדלת. זה היה 2 שבועות לפני ראש השנה.
דופקים אצלו בדלת. מוישה? כן. יעקובוביץ', דיברנו איתך אתמול בלילה, אנחנו צריכים... איתי דיברתם אתמול בלילה? כן, דיברנו איתך. אתה רואה שעקובוביץ', כן, דיברנו איתך אתמול בלילה. לא, איתי לא דיברתם אתמול בלילה. איתך דיברנו אתמול בלילה בטלפון, מה אתה עושה קונצי? לא דיברתם איתי אתמול בלילה, אני לא עושה שום בדיחה, אתם לא דיברתם איתי. אבל כן דיברנו איתך, אבל לא דיברתם איתי. והם מתווכחים, 5 דקות, דיברנו או לא דיברנו, דיברנו או לא דיברנו. הוא אומר להם, טוב, אתם יודעים מה, במקום להתווכח, דיברנו או לא דיברנו, בואו תיכנסו, בואו נשמע מה אתם רוצים. טוב. הם נכנסים, יושבים, ואז הם אומרים לו, הם באיזה מושבה ליד נתניה, איזה יישוב ליד נתניה, הם צריכים בעל תפילה שיבוא להתפלל בימים הנוראים, ראש השנה עם כיפור. אז הם צריכים, יש להם בית הכנסת שם, המקום דורש מישהו. אז טוב, איתי לא דיברתם, דיברנו, טוב, תדעי מה, בוא נעשה סיכום, אני מוכן לבוא, ככה וככה התנאים, ככה וככה הכל טוב, מוצא חן בעיניכם, כן, מוצא חן בעיניכם, סגור. הוא הלך לשם בראש השנה, זה גרר את יום כיפור, אחרי זה חגים, אחרי זה מצא חן בעיניהם, הוא היה הולך שם גם בימי חול. בקיצור, המקום קיבל, הוא התברג שם מצוין, מתן שכרה בצידה, היה לו שם המשכורת, והוא חי שם ככה בטוב ובנעימים במשך עשרות שנים. הוא מספר יום אחד, כשהזקן שלו כבר לבן, הוא נכנס לבית הכנסת, יושב ולומד, לא יודע בדיוק שם, בנתניה, יושב ולומד, ומישהו בא לידו ואומר לו, תגיד לי, אתה עוד הולך לשם למקום ההוא? תסתכל, איפה אתה יודע שאני בכלל הולך לשם? מה אתה רוצה עכשיו, אתה עומד לצעות? הוא אומר לו, לא, אתה הלכת לשם בזכותי. אז הוא אומר לו, מה היה? אז הוא אמר לו, הבן אדם הזה היה בחור בישיבה, שם. ערב לפני כן, צלצלו לישיבה, וביקשו שהם צריכים חזן לראש השנה. אז הוא אומר, אני לקחתי את זה, אמרתי, יאללה, אני הולך איתה, מתבדע. אמר לי, מה אתם מדברים? יש פה מישהו, חבל על הזמן. מה, כן? כן. והוא יכול? נראה לי שכן, הוא יכול. כמה אתם תיתנו לו? משתלם לו לבוא? כן, נראה לי שכן, אתם תאכלו. טוב, אנחנו באים מחר הערב, נסכם? כן. טוב, את מי נבקש? הוא כבר אמרה שאין לו ברירה, סתם עלה לו משה יעקובוביץ', הוא לא מכיר אותו בכלל, זה רק שמשה יעקובוביץ'. טוב, למחרת, הם באו לישיבה, איפה משה יעקובוביץ' פה? אין פה משה יעקובוביץ'. מה אין? אנחנו דיברנו אתמול את משה יעקובוביץ'. לא, אין פה אף אחד משה יעקובוביץ'. נו, מה אתם עושים פה? אין פה, אני אומר לך, אני פה מהישיבה, אין פה משה יעקובוביץ'. טוב, הם ירדו למכולת. נכנסו לעבר למכולת, שואלים אותו, תגיד לי, אתה מכיר פה מישהו בשיקום? כן, הוא גר שם, הקומה השנייה, לכו דברו איתו. הם נכנסו לשם, מתחילים להתווכח איתו. אנחנו דיברנו איתך, לא דיברתם איתי, דיברנו איתך לדיברנו. במשך כמה עשרות שנים, הוא מסודר עם משכורת, הוא בכלל לא יודע למה, על מי ואיך זה קרה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לדאוג לבן אדם, אז הוא יסדר את הבן אדם בצורה הכי טובה. אם אתה בכלל לא יודע איך ולמה ומי עשה, אולי אחרי כמה שנים אתה תדע איך. אבל זה והתגלה, ושזה מצורע היה מגלח את השערות כדי להראות לך, הנה תראה, כשאתה מגלח, תראה, כל שערה יש לה את היניקה שלה, כל בן אדם יש לה את היניקה שלו, רק בן אדם במקום, איך הבן ישחי אומר, היה איזה משנה למלך, יהודי, עשה פעם עם המלך, והמלך, המלך, טוב, נסיים את זה, המלך, בדרך שמע איזה גוי אחד, הגוי הזה שונא יהודים, ובפרט את המשנה למלך, את היהודי הזה. אז הגוי הזה התחיל לקלל את המלך, את היהודי. המלך שמע ככה, ישר עצר את המרכבה, המלך נוסע ביחד עם המשנה למלך. שמע ככה, ישר עצר את המרכבה, קרא לאחד השרים שלו, הוא אמר לו, אתה אחראי, את הלשון שלו אתה חותך, אני רוצה לראות את זה בארוחת צהריים. אין, לא יהיה לו לשון. הוא ככה מדבר, תחתוך לו את הלשון שלו. טוב, המשנה למלך שמע, הם המשיכו. כשהגיעו לארמון, המלך הלך, המשנה למלך קרא לאותו בן אדם, לאותו שר, אמר לו, תביא לי לפניי את אותו גוי, שדיבר ככה, קילל. טוב, הוא בא לפניו, הביא אותו, כן לדבר איתו, מה אתה ככה מדבר וזה, לתת לו מתנות מהיום הלאה, כאן אני רוצה לשמוע לך דברים טובים, ולתת לו כל מיני דברים טובים, ובקיצור, הם המדברים, הכסף יענה את הכל, מהיום, כל פעם שהוא היה עובר, הם מברך אותו, מברך אותו. טוב, לימים, המלך והמשנה עברו באותו מקום, המלך שומע את אותו גוי,
רק שמעת לשון, הקול שלו מתגלגל. איפה עשה לזה? אני אמרתי לו שאחתוך את הלשון. חצוף כזה לא עושה מה שביקשתי. אז אמר, המשנה למלך אמר לו, אדוני המלך, בוא תתקרב קצת, בוא נתקרב, תשמע מה שהוא מדבר עכשיו. הם מתקרבים, בא זה מלך שומע, איזה ברכות הוא מברך. אז הוא אומר לו, למשנה למלך, כן, אבל מה? אני לא רציתי את זה, אני רציתי שיחתכו לו את הלשון. אז אמר לו המשנה למלך, מחילה מכבודו, אדוני המלך, אם היו חותכים לו את הלשון, אז היה נראה כאילו, טוב, חתכנו לו את הלשון, כנראה זה אמת, רק יש סתימת פיות, אסור לך לדבר, ככה זה. אז נכון שכל מה שהוא אמר בהתחלה על המשנה למלך זה נכון, חתכו לו את הלשון וזהו. אמר, לא, אני אשאיר לו את הלשון שלו, והאם הלשון הזאת אני אראה שהוא יכול לדבר דברים טובים. זה ראיה שכל מה שהוא דיבר זה דברי שטות. ככה זה, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שאנחנו נדבר דברים טובים. יש לנו את התפילות, יש לנו את הלימודים, יש לנו את ה ולבן שיניים מחלב, אדם שמאיר לחברו, אדם שמאיר בבית, לבני הבית, עושה חסד. אז זה, עם הדברים האלו בן אדם יכול להתרומם, לרומם את המעשים שלו, ונזכה ונחיה ונראה שטובה וברכה לחיי העולם הבא. רפואת שמואל בן סוטה. מה יש לו? מה? אין לה רפנה לו, אין לה רפנה לו, אין לה רפנה לו. זכות התורה תגן בעדו. ולרפואת חיים בן ג'אלה ופרס בן ג'אלה. מי ג'אלה? מי ג'אלה? ג'אלה.